שלום לכל תלמידי איזיווי, כעת נפתור שאלה מתוך מבחן מרכז ארצי, מועצתה ב-2020, פרק מילולי שני, שאלה 5, אנחנו מהאנלוגיות. אז צמד המילים, להעיר ולהירדם. אז להעיר ולהירדם, אפשר להגיד שהם הפכים, כשמילה אחת, להעיר, אז אני מעיר מישהו, אני מבצע את הפעולה של להעיר, על מישהו אחר שהוא לא להירדם, לא נרדם. אז נתחיל בזה שהם הפכים, ואנחנו גם נזכור שכל אחת נעשה על אדם אחר. זאת אומרת שלהעיר זה מישהו אחד מבצע, ולהירדם זה מי שזה מבוצע עליו. אז זה הקשר בין צמד המילים המקורי שלנו. אז ניתן להגיד ש-A ו-B הן מילים הפוכות, כש-A הוא מבצע את הפעולה, ועל B הפעולה עצמה מתבצעת. אוקיי, אז עם המידע הזה בואו ניגש לתשובות. אז אחד, לתקן ולהתקלקל. אז ההפך של לתקן זה באמת לקלקל, אבל כשאנחנו חושבים רגע על מי מבצע את הפעולה ועל מי התבצעה הפעולה, אז לתקן, אפשר להגיד שאני יכול לתקן, וההפך של זה, זה כשמשהו אחר מתקלקל, משהו אחר נגרם לו להתקלקל, לכן יש איזשהו קשר מאוד דומה בין להעיר ולהירדם, כי ניתן להגיד שהם הפכים, וניתן להגיד ש-A מבצע את הפעולה, על B משהו שהוא התבצע עליו הפעולה. נמשיך לבדוק את יתר התשובות, אבל נזכור שתשובה אחת נראית נכונה. שתיים, לסרב ולהענות. אז לסרב, לא להסכים למשהו, ולהענות זה לקבל מענה, לקבל תשובה או תגובה למשהו. דבר ראשון, הם לא הפכים. אם היינו רוצים לחשוב על מילה הפוכה ללסרב, אז זה להסכים, אבל לענות, בכלל מדבר על לקבל איזושהי תגובה, איזושהי תשובה, לכן הם כבר לא הפכים, אז תשובה 2 נפסלת. תשובה 3, להתריע ולהיזהר. אז אנחנו כן רואים פה דמיון מבחינה הזו שהמילה A, מישהו אחד עושה את הפעולה להתריע, וזה גורם למישהו אחר להיזהר, זאת אומרת, ה-B הוא עליו מבוצעת הפעולה שלה, שלשמה נועדה פעולה A, אבל הם לא הפכים, כמובן להתריע ולהיזהר, זה לא מילים הפוכות, לכן תשובה לא נכונה. 4, לרדוף ולנוס. אז לנוס זה לברוח, אם מישהו רודף אחרי מישהו, אז המישהו הזה נס, הבן אדם השני בורח, אבל לא בדיוק נכון להגיד שהן, שהקשר ביניהם דומה להעיר ולרדם, כי זה לא מילים הפוכות. לכן, תשובה נפסלת ותשובה אחת תהיה תשובה נכונה.